בשבת, 7 באוקטובר, התעוררה מדינת ישראל אל אחד מהימים הקשים בתולדותיה. קהילות יישובי העוטף נפגעו בצורה החמורה ביותר, עם למעלה מ1,000 הרוגים וחטופים רבים לרצועת עזה, בהם נשים, קשישים, פעוטות וילדים, משפחות שלמות. אותן קהילות מצויות כעת במשבר קיומי עמוק. בערי הדרום, מי שהצליחו עזבו, אך אלה שאין בידם לשלם על מלון, מחכים עדיין במקלטים הציבוריים תחת איום הטילים. הקהילות שהותקפו הן הקהילות שלנו, הערים שלנו, המועצות האזוריות, הקיבוצים שלנו, המושבים שלנו. אנחנו לא יכולים להשאיר אותן לבד. אנחנו, תנועת השומר הצעיר, המרכזים לצדק חברתי, קבוצת חבצלת וגבעת חביבה, גאים וגאות לעמוד בחזית החברתית ולחזק את העורף בימים אלה. הקמנו את בית פתוח, מטה המופעל על ידי כ200 מתנדבים ומתאם בין מפונים למשפחות שפתחו את בתיהן לאירוח, וכולל גם מחלקה ייעודית לדוברי רוסית. אנחנו מפעילים מטה חירום שנועד להעביר ציוד למפונים שהגיעו לנקודות היעד כשהם חסרי קול. פתחנו לרווחה בפני כלל המפונים את מרכז הסמינרים שלנו בגבעת חביבה ואת פנימיית צפית בקיבוץ כפר מנחם לאירוח בחינם. מאות רבות של מפונים כבר שם, נושמים קצת לרווחה. יצאנו לקהילות שלנו ואל החניכים שלנו מקרב מפוני העוטף שפונו לאילת, ים המלח, מעלה החמישה, חדרה ועוד 10 מוקדים ברחבי הארץ. שם אנחנו מפעילים מסגרת חינוכית מקיפה לילדים ולנוער. המפגש עם המדריכים המוכרים, החיבוק המנחם, הפעילות והמשחק בקבוצה שמספקים רגיעה קלה ומצליחים להעלות חיוך הם משמעותיים לאין שיעור בימים אלה. כמובן שלא עזבנו את הקהילות שנשארו בערי הדרום והשפלה. המדריכים שלנו נמצאים במקלטים מדי יום ומחזקים את הילדים. הקמפיין הארצי שלנו, שומרי שותפות, לחיזוק השותפות הערבית-יהודית בישראל מגביר תאוצה, מתוך ההבנה הברורה שהמציאות היום תעצב את העתיד, בו יהיה עלינו לקום ולמצוא את הדרך לחיות כאן יחד. בעיר רהט שנפגעה בצורה ישירה באחד המתחים הראשונים, יזמה אג'יאל, החטיבה הערבית של השומר הצעיר, בשיתוף העירייה, תוכנית בזק להכשרת מתנדבים צעירים להחזרת החוסן לתושבים. ובנצרת מתקיימת פעילות חינוכית לילדים מהכפר ערב אל-עראמשה שפונו מבתיהם. כדי שנוכל להמשיך ולסייע לכל אותן המשפחות ולהרחיב את פעילות החירום שלנו, אנחנו זקוקים לעזרה. במימון הסעות, לינה למתנדבים, ציוד לפעילות וציוד למשפחות. אנחנו מזמינים אתכם לקחת חלק ולהתגייס למען תושבי ותושבות קו העימות.